היי, דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית, אנחנו ממשיכים עם המושג שנקרא לחץ. אבל חוץ מהלחץ, אנחנו הולכים ללחץ ואוכל. אז מה כולם עושים שהם לחוצים? יש לנו פה מגוון שאלות. אוכלים. האם זה טוב לכם לאכול כל הזמן? לא. האם זה גורם לכם לבעיות? כן. אז לאיזה בעיות זה גורם? לרובנו בעיות משקל, בעיות חולי, כאבים בגוף, יציאות לא טובות, בקיצור בלגן, לחוצים אוכלים, אוכלים לחוצים. ומי ששאלה אותנו, האם זה גורם לנו אחר כך, אחרי שאנחנו אוכלים דימוי עצמי נמוך? בהחלט. זה גורם לנו לחרטה. אז אנחנו אוכלים כי זה מעלה לנו את הרמות דופמין במיידי, כסם, כי אוכל זה הסם הכי ממכר בעולם. וזה מוביל אותנו לעוד ולעוד ולעוד בעיות. לחץ תמיד יהיה בחיים שלנו. אוכל זאת לא התשובה ללחץ. אנחנו צריכים לאכול שאנחנו רעבים לאחר אימון שצריך לאכול כדלק. לעתים רחוקות לאכול כפן, ככיף. לעתים רחוקות. אבל כשאנחנו לחוצים ועל בסיס רגיל אנחנו אוכלים, אנחנו יוצאים מאיזון. אז איך אנחנו צריכים לנהוג עם אוכל? מי שנמצא במשקל יתר בטוח צריך להקשיב לזה. מי שנמצא בלחץ יתר בטוח צריך להקשיב לזה. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה אנחנו רוצים לקבוע זמני אכילה קבועים. לא משנה מה מתרחש לנו ביום, שיהיו לנו זמני אכילה קבועים. לא יותר משתי פעמים ביום לאכול, למרות שמריצים אתכם כל שעתיים או ארבע לאכול. פעמיים זה נפלא. מי שלא יכול להתאפק, שלוש. בלי שום נשנוש באמצע. ואם תרצו, אנחנו נעמיק בווידאו אחר למתי אוכלים במדויק. אבל כרגע, בין מקסימום פעמיים, אם אין ברירה בכלל, שלוש פעמים ביום. ותכוונו את הזמנים. זמנים קבועים שאתם אוכלים בהם. באמצע, בין הזמנים שאוכלים, רק שותים. ולא משקאות דיאטטיים. מים או תה ירוק או דברים כאלה, אבל לא משקאות דיאטטיים ולא משקאות ולא מיצים. מה אוכלים? אוכלים ברמות מסוימות, כרגע אני לא נותן לכם את האחוזים, אבל חלבונים מחוברים נכון לשומן ולפחמימות מדויקות ולא ריקות. זה מה שאוכלים. להבא אנחנו נרכיב גם יותר לעומק מה אוכלים יותר מדויק, אבל תחשבו כרגע של יותר חלבונים מחוברים למעט פחמימות מלאות וזה לא דגנים ולשומנים טובים כמו אבוקדו, שמן זית, שמן קוקוס. זה מה אוכלים. והדבר הבא הוא כמה אוכלים. אוכלים לא עד סוב המלא. אוכלים בכדי לתת אישור לגוף שאכלנו שהוא שמח, אבל לא מגיעים לסוב המלא. רק להגיד לו, קיבלת, רצית, קיבלת, אתה לא רעב, בוא נמשיך הלאה. אנחנו מרגילים את הגוף שלנו לאכילה מדויקת ולא לאכילת יתר. מה עוד שואלים אותנו? עד מתי אוכלים? אז אנחנו רוצים לאכול, אם אנחנו אוכלים בוקר וערב, ערב שזה יהיה יחסית מוקדם. אם אנחנו אוכלים צהריים, צהריים וגם ערב יחסית מוקדם. לאכול, אם אוכלים פעמיים ביום, על זמן של בין חצי שעה לשעה וחצי, זמן של אכילה. לא לאכול בערב מאוחר. אז אם זה בוקר וערב, או צהריים בערב. אלה הזמנים, או עד מתי אוכלים. לא לאכול לפחות שלוש שעות לפני השינה. לפחות. זה בגדול. וכמובן, אחרי אימון גופני, לעבוד עם מזון מדויק ברמת חלבונים נכונה, שומנים נכונה, ו... פחמימות נכונות, שפחות מומלץ אחרי אימון לעבוד גם עם פחמימות, אחרי אימון לעבוד אך ורק עם חלבונים. אני יודע שזה, נתתי כאן במסורה, אבל אני חוזר לשורה ההתחלתית. לא מפרים לחץ, דיכאון או חרדה עם אוכל. אלא יודעים שאוכלים למען הזנה ולמען יכולת להמשיך את היום כדלק יומי, אך לא כפתרון
לחלחץ, לחרדה או לפחד או לדיכאון. תודה שצפיתם.